הייתי רוצה היום לדבר על נושא שאולי הייתי צריך לדבר עליו מזמן. מה לבקש מהשם יתברך? איך לבקש מהשם יתברך? ולא לקבוע לו דדליין, לא לקבוע לו זמנים. אחת הבעיות שנוצרות לאדם שמכיר את הקדוש ברוך הוא, אדם שחזר בתשובה, אדם שנולד דתי, ופתאום הוא מכיר את הקדוש ברוך הוא. לא כל הדתיים זוכים להכיר אותו. מכירים אותו, מתפללים עליו, לא מכירים אותו באמת. מה שקורה לבן אדם שזוכה להכיר את הקדוש ברוך הוא, עושה חשבון פשוט. הוא אומר, רגע, בורא עולם הוא כל יכול, אוהב אותי, אני אתפלל אליו, אני אבטח בו, אוקיי, אני רוצה מחר אותו חדש. הוא בא באורות, ובצדק. הוא אומר, תשמע, הרב, שכנעת אותי שבורא עולם באמת הוא כל יכול. אני מדבר על זה המון, שבורא עולם הוא באמת כל יכול. הוא יכול הכל. מזווק זיווגים, פרנסה, בריאות, רפואה, הכל בכל מכל. אין לו שום נקודה בעולם שהוא לא יכול, וכך את ה... לא רק שהוא יכול, הוא גם עושה את זה במהירות הבזק. אז אם זה נכון, אוקיי, אני רוצה מחר למצוא את השידוך שלי. ומחר אני רוצה את החתן שלי. אני רוצה לפגוש אותו מחר. ואחד אומר, מחר אני רוצה לקנות בית. אתה יודע מה? לא מחר, נותן לו שבוע. תוך שבוע אני רוצה בית. אחת רוצה החודש הזה להתעבר, שיהיה לילדים. כל אחד ישתבח שמולד. אני כמובן מקבל את זה בברכה. אני שמח שיהודי סוף סוף מכיר את הקדוש ברוך הוא ופונה אליו. אבל יש כמה כללים שצריך לדעת, רבותיי היקרים. כללים חשובים. אם אתם רוצים שיהיה לכם טוב בחיים, אז יש כמה דברים שצריך לדעת, ואני אשתדל בעזרת השם בשיעור הזה, לסדר אותם בצורה מסודרת. דבר ראשון, כסף. כסף. אני אשתדל לעבור על עוד כמה פרטים. אני מתחיל בכסף כי כשאני בשיעור אנשים נרדמים, אני מתחיל לדבר על כסף וכולם איכשהו מתחילים להתעורר. מחיי מתים. כל אחד יש לו את הנקודה הזו, כסף, כסף, כסף. תקשיבו, אחים יקרים. פעמים רבות אדם מבקש מהקדוש ברוך הוא פרנסה. אני מתאר לעצמי שכל אחד ואחד מכם פעם אחת קיבל איזה 5,000 שקל ככה, איזושהי מתנה, פתאום, ביטוח לאומי, דודה, סבתא, פתאום קיבל לך בורא עולם, שלח לך מתנה 5,000 שקל. תדעו לכם שהקדוש ברוך הוא באותו רגע נותן לך מבחן. מה עשית עם ה-5,000 שקל? יש אחד שקיבל 5,000 שקל, והוא אומר, וואלה, אני הרבה זמן רציתי ברכב שלי שיהיה לי גלגני מגנזיום. תשמע, אני נוסע בשכונה, עם גלגלים כאלה, אתה יודע, נראים כאלה טרנטה, אני רוצה גלגלי מגנזיום. אני רוצה שהחבר'ה בשכונה יעשו כבוד. חבר לי, יעשו כבוד. טוב, מיד מה עושה עם ה-5,000 שקל? רץ מיד וקונה גלגלי מגנזיום. מה קורה למעלה, אחים יקרים? אתם יודעים מה קורה באותו רגע למעלה? בשמיים? בא מקטרג לפני בורא עולם ואומר לו, ריבונו של עולם, בן הילד המתוק הזה, זה שמתפלל אליך וזה, ונתת לו צ'ופר 5,000 שקל, הרסת אותו. למה הרסת אותו? במקום שיקח את ה-5,000 שקל ויעשה איתם דברים מועילים, נתת לו 5,000 שקל והוא עשה את הנזק אולי הכי גדול שיכול להיות ליהודי בעולם, זה להתגאות על אחרים. לקחת 5,000 שקל, מה עשית איתם? הלכת לקנות את הסמלה הכי מפוצצת בשכונה, בחנות, שכשאני אגיע לאירוע, כל האנשים יעמדו דום, יסתכלו רק עליי. רק עליי שיראו כמה אני יודעת לבדוק את הבגד שלי. בן אדם כזה, שבורא עולם פעם אחת בחן אותו, פעם אחת, פעמיים, זה יכול להיות הרבה פעמים, והיהודי הזה לקח את הכסף ועשה איתו דברים מזיקים לו, נזק לעצמו, דיינו, הוא לקח את הכסף במקום להראות לקדוש ברוך הוא שהכסף אצלו זה לתועלת, או הבית שלו יהיה לתועלת, או החתונה שלו, הנישואין שלו לאישה יהיו לתועלת וכו'. הוא לקח מתנה, השתמש בה כנזק לעצמו, ועל ידי כך הוא גורם לקדוש ברוך הוא, הוא משכנע את הקדוש ברוך הוא שלא ייתן לו יותר את המתנה היפה הזאת. וזו נקודה, אחים יקרים, אני מתפלל לקדוש ברוך הוא שאני אצליח להעביר את המסר בצורה נכונה, כי היא נקודה מאוד מאוד קריטית בחיים שלנו. אני מתאר לעצמי שכל אחת ואחת שיושבת פה, וכל אחד ואחד, לפי מעלתו וכבודו, מבקש מהקדוש ברוך הוא דברים מסוימים במשך ימי חייו.
הדבר הראשון שבורא עולם בודק לפני שהוא נותן לך משאלות לבך, האם זה יהיה טוב לך או שיזיק לך. ולצערי הרב, הרבה מהאנשים, הבקשות שלהם יכולות להזיק להם, והסיבה שהקדוש ברוך הוא לא נותן לו את זה, כי הוא יודע שזה יזיק לו. למה זה יזיק לו? אני אפרט למה זה יזיק לו. כסף, הבעיה הגדולה ביותר בכסף של הקדוש ברוך הוא לתת לבן אדם כסף, זה מה אתה עושה עם הכסף שלך. אני מכיר אנשים שכל פעם שנפתחת לו תוכנית חיסכון, קופת מנהלים, קופות גמל, אני לא יודע בדיוק איך קוראים לדברים האלה, יש כל מיני אנשים שעובדים, יש להם כל מיני קופות חיסכון, קופות גמל כאלה, קופת מנהלים, לא קוראים לזה. ביטוח מנהלים. ביטוח מנהלים. כל פעם שנפתח לו ביטוח מנהלים, הוא נוסע לתאילנד לשבועיים עם כל המשפחה. נפתח לו עוד קופת מנהלים, נוסע לספרד לשבועיים עם כל המשפחה. נפתח לו עוד קופת מנהלים, מוצא עוד שטות חדשה כדי לעשות בה. הבן אדם הזה שואל אותי עשרות פעמים, למה אין לי ברכה בכסף? המינוס שלו בבנק נע בין 30 ל-40. זאת אומרת, אם אני פוגש אותו פעם בחודש, אז אני אומר לי 40, פעם חודש אומר לי 30. אין לו ברכה בכסף, והוא מרוויח הרבה. מרוויח הרבה, קרוב ל-17,000 שקל, אשתו מרוויחה עוד 10, 27,000 שקל, והבן אדם במינוס של 30-40. אחים יקרים, לפני שאתם מבקשים מהקדוש ברוך הוא משהו, גם בשידוכים, עוד מעט אני אדבר, אני כרגע מדבר על כסף, אני אעבור עוד מעט לשידוכים, לילדים, להרבה הרבה פרטים שאנחנו מבקשים בחיים שלנו. אני זוכר את עצמי, וככה כל אחד ואחד מכם צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא. כשרציתי לקנות דירה, עמדתי בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא, הייתי גר בסחירות. בסחירות זה הרגשה לא נעימה, מסיבה מאוד פשוטה. א', יכולים להוציא אותך כל רגע מהבית. לך תעבור דירה, זה לא נעים. ב', אתה לא יכול לתקוע מסמר בקיר, בלי לשאול בעל הבית, אני יכול לתלות תמונה, אני יכול לעשות ככה. רציתי לשים מסגן, לא היה לנו מסגן. לשים מסגן בחדרים, בעל הבית לא מסכים. אומר, אל תעשה לי חורים בדירה. היה לי חוסר יישוב הדעת. איך התפללתי לקדוש ברוך הוא, שייתן לי דירה? צורה מאוד פשוטה. ריבונו של עולם, אני יודע אולי ש... אני לא יודע, אני לא יודע אם מגיע לי דירה. אני לא יודע אם מגיע לי ממך דירה. אבל אני יודע שלך מגיע שאני אעבוד אותך יותר טוב. תן לי בית, לא בשבילי, בשבילך. תן לי דירה שאני אוכל לשבת בדירה הזו וללמוד תורה ולעבוד אותך יותר טוב. שאני אוכל לגדל את הילדים שלי בנחת, ילדים שגדלים בעוני, ילד שגודל בעוני, בדרך אגב אני אומר את זה. בבית דתי, מצטיירת לו הדת כדבר לא טוב. זה לא טוב להרגיל ילד לחיות בעוני, זה לא טוב. תמיד צריך להגיד לו יש. אם אתה לא רוצה לתת, תגיד יש, אני לא רוצה לתת לך, אבל תגיד אין. אני רוצה לגדל את הילדים שלי בבית, שיהיה לי בית מרווח, שהם יאהבו אותך בורא עולם. לא מגיע לי, אבל לך מגיע. תן לי בית שאתה תרוויח ממנו. לא רק אני ארוויח ממנו. הבית הזה יהיה לך טוב. כי על ידי שהבית הזה יהיה לי בית נוח, עם דירה נורמלית וסבירה, ואני גם התפנקתי עליו, אמרתי לו, ריבונו של עולם, אני רוצה חדר פרטי שלי שאני אוכל לשבת וללמוד בו. והתעקשתי, אמרתי, בורא עולם, אני רוצה דירה שיהיה לי חדר, חוץ מהילדים שיהיה להם איפה לישון וכו', אני רוצה שיהיה לי חדר שאני אוכל לשבת וללמוד בחדר הזה, בנחת ושלווה. וברוך השם, התפילות התקבלו. לא בגלל שאני מתפלל טוב, או בגלל שיש לי איזו זכות מיוחדת, ממש לא. ברגע שבורא עולם רואה שאתה מבקש משהו שיהיה לך טוב באמת, שאתה תיקח אותו ותעשה איתו תועלת, לא תעשה איתו דברים לא טובים, ותבדוק את עצמך, יהודי יקר. אני יכול עכשיו, אני לא רוצה לקטרג על עם ישראל חלילה, אני רק אומר לכם דבר שלצערי הרב אני יודע אותו כמעט בוודאות. אם כל אחד ואחד מכם, אני עכשיו בסוג, נותן לו עכשיו 10,000 שקל מזומן, 10,000 שקל מזומן, כמה מכם ילכו עכשיו, תהיו אמיתיים, אני לא יודע, אנשים איך זה הולך, אבל גברים, כמה מכם ילכו עכשיו לקנות חולצה או מכנס עם מותג על החולצה? עם תנין או עם איזה סמל כזה איזה. 70-80% מהציבור, כשיש לך עכשיו 10,000 שקל, אתה יודע, חוץ מהפינוקים, לא מינוסים, יש לך 10,000 שקל בכיס עכשיו.
אתה רואה חנות מותגים, אתה אומר, סוף סוף אני יכול עכשיו להרביץ איזה מותג, שאני באמת אראה כמו שצריך. עכשיו, אתה מבין למה הקדוש ברוך הוא? מה זה מותג? תחשבו, מה זה מותג? כשאתה קונה מותג, אני לא מתכוון מותג שהוא נוח. יש בן אדם אומר, אני קונה חולצה, איזה חולצה, נגיד, מסוימת, קח את המותג, זרוק אותו לפח, אין עליו סמן, רק אני רוצה שתהיה נוחה. זה בסדר, אתה רוצה בגד נוח, בשמחה. אבל אם אתה קונה בגד, כדי שהחברים שכתוב עליו בוס בגדול, כבר לא כותבים בקטן, כי יש אבא אמינה חס ושלום שאחד מהחבר לא יראה. אז ודאי, אז צריך לעשות בוס בגדול, אחד ראיתי חולצה, הוא קנה מייל, מקדימה כתוב, ולא זוכר, זה מותג, וגם מאחורה. יעני, שמי שיראה אותו מפניי ומאחריי, ידע, אני הולך עם מותג. עכשיו, תבינו מה קורה, תבינו. אני אומר לכם דבר מאוד חשבון, מאוד פשוט. הבן אדם הזה עכשיו שקנה מותג, בורא עולם אומר, למה קנית מותג? נתת לך כסף, למה קנית מותג? לנקר לאחרים את העיניים? להראות שאתה יענימן דאמר, יעשות שופוני? להראות כאילו אתה גיבור? זה מה שאתה בא לעשות עם הכסף? אני לא אתן לך יותר כסף. למה אני לא אתן לך? לא בגלל שאני לא אוהב אותך. אני לא רוצה לקלקל אותך. אני רואה אישה, אחותי עובדת בגן, היא מספרת לי, האנשים שם מביאים ילדים, ילדים, ילד בן שנתיים, בן שלוש, הוא לא מבין בכלל בימינו, בשמאלו. חולצה של נייק, נעליים של לקוסט, אני יודע, בזה, בזה. הלו, הילד הזה מהבול, הוא לא יודע מה זה תנין, לא יודע כלום. למה את מלבישות? לא כל העולם יראה. אני, הילד שלי הולך עם מותגים. עכשיו שתבינו, זה נקרא מה שאמר שלמה המלך, עושר שמור לבעליו לרעה. יו, זה כל כך אמיתי, אחים יקרים, זה כל כך אמיתי. בורא עולם נותן לך כסף, כל אחד ואחד שבוכה לפרנסה. שמתפלל לקדוש ברוך הוא, תן לי ותן לי ותן לי. תבדקו כמה פעמים בחיים בורא עולם נתן לכם. אין אחד בחיים שלא קיבל נשיקה מהקדוש ברוך הוא. 2,000, 3,000 שקל, 5,000 שקל. מתנה, אפילו לבר מצווה אני זוכר. לפני הרבה שנים, כן? בא לי איזה דוד, נתן לי 40 שקל בבר מצווה. כולם שמים מעטפות להורים. בא הדוד כזה חכם, אמר, מה הילד בר מצווה? מה, אני הולך תפרן, חוזר הבית אחרי הבר מצווה תפרן. שם לי 40 שקל. הצעתי משם מיליונר, 40 שקל, זה לפני הרבה שנים. לא זוכר מה עשיתי עם הכסף. טוב, ילד, אולי אי אפשר לשפוט אותו. אבל כשאתה עכשיו רוצה כסף מהקדוש ברוך הוא, תדע לך יהודי, נשמה תאורה שלי. כשאתה שם מותג, אתה הורס את הנשמה שלך. שתבינו, המילה גאווה, המילה גאווה זה סתרה אחרה על השורה על הבן אדם, כי המילה גאווה זה אין בורא לעולם. זו מילה גאווה. אם אתה הולך עם מותג, זה אתה אומר אני. אני קניתי את המותג, נכון? אני לא מדבר על אחד שקונה מותג בגלל, והוא מחביא אותו כי זה לא מעניין אותו. אני מדבר על אחד שקונה מותג ומראה את זה לכל החבר'ה. קונה רכב יוקרה, גם בשביל להראות לחבר'ה. יש רכב, נגיד, נוח, סבבה, טוב, נחמד. לא, אני רוצה משהו עם סמל יותר משכנע. מה אתה אומר בזה, אחי יהודי יקר? מה אתה מראה במותג? מה אתה עושה עכשיו? מה אתה מראה לכל העולם? אני, אני, אני. זאת אומרת, לקחת את הקדוש ברוך הוא, אמרת לו, צא החוצה בורא עולם, אתה פה לא מנהל את העניינים, אני מנהל את העניינים, אני ארגנתי כסף, אני יכולתי לקנות מותג, ולכן יש לי מותג עכשיו. חבר'ה, תראו, יש לי מותג, בורא עולם, לא קנה לי את המותג. אחים יקרים, גאווה זה החטא הנורא ביותר עלי אדמות, כי בגאווה אתה מסלק את השכינה מתוך הבית שלך. אם אתה עכשיו מנסה להראות לכל העולם אני ואני, זאת אומרת שהכסף הזה אתה חושב שאתה קנית. שהבגדים האלה אתה מבין שאתה קנית אותם. שהבית שקנית, אתה קנית. אומר בורא עולם, אני לא אתן לך את מה שאתה רוצה. כי אם אני אתן לך את מה שאתה רוצה, אתה תלך לכל החבר'ה ותגיד, אני, ואתה תיפול בחטא הגדול ביותר בעולם. לא אתן לך גם אם תקרא את השמיים. אתה יודע למה? כי זה לרעתך. לא כי אני לא רוצה לתת לך. כי זה לרעתך. זה לא טוב לך. אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא ייתן לך. גברת, את רוצה שהקדוש ברוך הוא ייתן לך? במתנה הבאה שתקבלי ממנו, בבגד היפה שקנית, לא תגידי אני קניתי את הבגד. לא תגידי אני יודעת להתלבש. בורא עולם נתן לי בגד יפה.
ראית איזה בגד יפה הקדוש ברוך הוא נתן לי, אחים יקרים? מישהו יכול להרים את היד, יכול להגיד, אני יכול לקנות בגד? אני יכול לבחור בגד? מי זה הגבר שיכול להגיד, אני? מי נתן לך כוח ללכת לחנות? מי נתן לך עיניים לראות את הבגדים? מי נתן לך שכל להבדיל בין צבע כזה לצבע כזה? מי נתן לך כסף לשלם? בורא עולם ריחם עליך מתחילה ועד סוף, רחמים גמורים. נתן לך כסף, נתן לך בריאות, נתן לך עיניים, נתן לך הבנה, נתן לך חוכמה, והלכת וקנית ובחרת, ובסוף מה אתה אומר? אני? אומר בורא עולם, בוא נחזיר את הגלגל אחורה. לך תקנה חולצה 2 ב-100, 3 ב-100, עכשיו נראה אותך, תגיד אני, על ה-3 ב-100. עכשיו הבנתם למה צריכים לקנות חולצות 3 ב-100? כי אם הוא יקנה 1 ב-300... אחי, ראית את הבד? תרגיש, תחייה, תרגיש את הבד. תראה איזה בד. אה, נכון? אין דברים כאלה, זה בבני ברק לא תמצא דברים כאלה. יבוא אישי, זה, תשמע, מישהו ארגן לי יבוא אישי, זה טורקיה נסע וזה, אחד תימני אמר לי, הוא קנה, הלך לטורקיה, קנה חולצה של התנין, אומר, נפלה לו התנין בכביסה. עבדו עליו בטורקיה, נתנו לו חולצה של חיקוי. אמרתי לו, ואתה לובש אותה? אומר, לא, מה, בלי תנין לא שווה לובש את החולצה. אני לא יודע, אני לא יודע אם אני מצליח להסביר לכם את זה נכון, אחים יקרים. אתם רוצים כסף? תשכנעו את הקדוש ברוך הוא שלא תתגאו בכסף הזה. אתה רוצה רכב חדש? יקום הגבר עכשיו שיגיד הוא נוסע על רכב חדש, פה בבני ברק, והוא רואה את החבר שלו נוסע על אופניים, ככה מזיע באמצע הקיץ, והוא לא מסתכל. זה טרמפ? לא תתגאה ברכב החדש, תגיד את האמת, את האמת. אתם מכירים את אלה שבאים עם המחזיק מפתחות ביד? למה? הוא נכנס לחדר, עכשיו יש לו רכב וולבו, נגיד, איזה רכב משובח כזה. עכשיו, אף אחד פה לא יודע שיש לו וולבו. עכשיו, מה אני שווה פה כמו כולם? אני חייב גם שפה ידעו שיש לי וולבו. אז הוא כאילו מחזיק את המחזיק מפתחות ביד. שמעו חבר'ה, וולבו, וולבו, וולבו. יש כאלה שהקדוש ברוך הוא נותן להם, זה לא מתנה, זה עונש. בן אדם הזה הוא מסכן. למה הוא מסכן? כי הוא נהיה יותר טיפש. הוא ממשיך להחזיק בטיפשות הזו, לחשוב, שהוא השיג את הוולבו הזאת. נשים יקרות, כסף לקדוש ברוך הוא יש הרבה. השתבח שמו לעד, בפעם האחרונה שבדקתי בחשבון בנק שלו, אחד בא אליי השבוע, ביום שישי, אמר לי, תשמע, אנגליה יצאו מהיורו, מהיורו משהו? מהיורו? לא מהיורו. מהאיחוד האירופי. ואומרים שהעולם הולך להיכנס למיתון עמוק, והמצב הולך להיות קשה. אמרתי לו, אתה כופר, תתאחק מני, כולך סתרה אחרה עכשיו. הוא אומר לי, מה, איזה סתרה אחרה? איך הגעת מיורו, מאנגליה לי הסתרה אחרה? אמרתי לו, נשמה תאורה שלי. מה, בורא עולם, יש לו בעיה, אני עם אנגליה עכשיו, בטח הקדוש ברוך הוא יושב למעלה, אומר, בוא נה, מה עושים, חבר'ה? אנגליה יצאה מהאיחוד האירופי. מה, זה בלגן עכשיו? איך נסדר את המשק? איך ניתן פרנסה ליוסף? איך ניתן פרנסה לשלומו? אנגליה מחוץ לאיחוד. בלגן, הלירה סטרלינג, אני לא יודע מה עוד יש שם. בלגן. אתה מבין מה אתה מדבר בכלל? יש אצל בורא עולם יורו מיתון, שמה סטרלינג, שמה בלגן. תגיד לי, איפה אתה חי בכלל? איפה אתה חי? מי שחי בסטרלינג אומר לו הקדוש ברוך הוא, תסתדר עם הסטרלינג, יעיוני. אצל בורא עולם אין לירה סטרלינג. אצל בורא עולם אין יורו, אין אנגליה, אין מלכת אנגליה, אין יונייטד סטייט, אין שקל, אין כלום. כל יכול במלוא מובן המילה ברגע אחד, כל העולם כולו שלך. שלך! אתה מדבר איתי על מיתונים בכלל? יש בעיה לקדוש ברוך הוא יהודי מתוק שלי לתת לך ביליונים של דולרים? יש לו בעיה לתת לך כסף? יש לו בעיה אחת. את זה הוא לא יכול לעשות. הוא לא יכול שאתה לא תתגאה. את זה רק אתה יכול לעשות מתוק שלי. אתה רוצה מתוק שלי כסף? בפעם הבאה שתקבל חבילה, לך לרב, תשאל אותו מה לעשות עם הכסף. אל תקנה לבד, כי אתה יכול להיות שאתה לא יודע להחליט. לא בגלל שאתם לא יודעים, בגלל שאתה לא מבין מה היצר העובד עליך. אני אומר לכם, אחים יקרים, יש אנשים רוצים לקנות בית, רק להראות לחבר'ה עושה מטבח, או אישה ומבקשת מטבח,
רק לפעם הבאה שיבואו כל הגיסות להוציא להם את העיניים. ראיתם? המטבח שלי יותר יפה משלכם. אומר בורא עולם, תשארים, המטבח הזה של, של הסוכנות, עם, עם הברזים האלה שלו, זה הכי טוב בשבילך. בשבילך הכי טוב בעולם. למה המטבח הזה יעשה לך רע? תקחי את המטבח, תתגאי איתו, תנקרי לאחרים את העיניים, תשארי ככה. אתה הולך עם נעליים עכשיו, אתה יודע, של המאה שקל פה שקונים בבזור בני ברק, מבצעים יש, אחד פלוס אחד, מאה פלוס זה, ברוך השם. ואתה אומר, עד מתי אלוהי, עד מתי אני אלך עם נעליים כאלה, עם ספידה כזאת, ישתבח שמו, שלוש צעדים, וכבר הספידה, הקריות אוויר התפוצצו והכל. עד מתי? עד מתי שיגנו לך נעליים חדשות, ולא תראה לכולם, תשמע, יש לי זה, זה חברה, זה חברה, תראה, תראה איזה נעליים. זה גם זה, שוויץ. שוויץ, זה נעליים שוויץ, אתה רק דורך עליהם, הוא לוקח אותך קדימה, מקפיץ אותך. אתה מבין? אז בורא עולם משאיר אותך עם הנעלי טשטה שלך, עם הנעליים האלה, אתה יודע, הנעליים הבלויות. ככה אתה יהודי פשוט, ככה אתה שלי. אתה שלי. זו סיבה אחת. אחים יקרים, זה דברי אמת. לא תתגאו בכסף, לפני שאתם מבקשים כסף, אחים יקרים, אתם צריכים להיות בטוחים שהכסף הזה לא יהיה לרעתכם, שלא תיקחו את הכסף הזה ותעשו איתו דברים רעים חס ושלום. פתאום תראה את הילדים שלך, תתחיל לפנק את הילדים שלך, תתחיל לקנות להם כל מיני שטויות, וזה גם בעיה. ילד שמפנקים אותו, מקלקלים אותו, הורסים אותו, יש לך כסף, מה אתה רוצה בן? אתה רוצה שיקח אותך בר מצווה? מה טיול הבר מצווה? קח אותך לאירופה, אתה רוצה אירופה? קח את הילד, יאללה, נזרוק אותו כבר לים, למה לאירופה? אתה יודע מה אתה עושה לו שאתה לוקח את הילד בר מצווה לאירופה? אתה הורס לו את הנשמה. הורס לו את הנשמה, למה פעם הבא שתיקח אותו לפארק לאומי, הוא יגיד לך, אבא, תגיד לי, אתה צוחק עליי? אנחנו אחים יקרים, אומר לכם עכשיו, אני בתור ילד בגיל 11, 12, 13, היינו לומדים פה בבתי אבות בבני ברק, אני אומר לכם, היו לוקחים אותנו טיול לפארק לאומי. אני לא יודע אם אתם מבינים, אומרים לנו, חבר'ה, עוד שבועיים יש טיול, וכולנו מתרגשים, טיול, פארק לאומי, מגיע אוטובוס, תלך ברגל. אבל בשביל החוויה, מביא אוטובוס, לוקחים אותנו, ולוקחים לנו סירות פדלים, היה סירות, ולוקחים וחוזרים. יום כיף, חוזרים בלילה, אתה יודע, לפני טיול, אתה מתרגש, אתה כבר מחכה שהלילה ייגמר, שתוכל כבר לקום בבוקר, היה לנו אנדרלנין. אני אומר לבת שלי, בואי, ביקח אותך פארק לאומי, אומר לי, מה זה פארק לאומי? זה לא מדבר אליהם בכלל, למה? אתה מרגיל אותו, לקחת אותו לכל מיני מקומות. עכשיו, אתם מבינים למה הקדוש ברוך הוא לא נתן לך עוד איזה 20 אלף שקל בצד? למה אתה תשתולל עם הילדים שלך? קח אותו לפה, קח אותו לקניון, קח אותו לפה, אומר, יאללה, יאללה, תשאיר אותו בבני ברק, מקסימום רוצה משהו, לך לנדל, תקנה שם בשתי שקל מדבקה, זה המתנה הכי גדולה שתקבל החודש הזה. מה אתה חושב? הבנות שלי, לא שאני אין לי, אני יכול לתת להם, תקני עכשיו, תקני איזה בגד שאת רוצה. לכי, לא, תקני פה, יש מבצע בזה, 2 ב-10, לכי תקני 2 ב-10. שהיא תדע להעריך את מה שהיא מקבלת. בורא עולם לא נותן לבן אדם כסף, כי הוא יודע, אתם יודעים שלקדוש ברוך הוא יש סרט גם קדימה? הוא יודע מה יקרה קדימה, הוא לא יודע רק מה היה אחורה, הוא גם יודע מה יקרה קדימה. נגיד עכשיו הקדוש ברוך הוא מצייר סרט למעלה, סרט, הנה, יהודה, קח 100,000 שקל. קיבלת 100,000 שקל לחשבון יהודה. ואז הקדוש ברוך הוא זה בזזזזזז. מה עושה יהודה מחר? יש לו 100,000 שקל, אומר לאשתו, מה דעתך? ספרד או איטליה? מה את אומרת? ספרד, ונציה נשמע ככה עם כל הסירות וזה? וואלה, ונציה. אומר בעולם, חזרה, תביא את ה-100,000 שקל, תשאר פה בפתח תקווה ביהוד, שם מקסימום לכולל, תחזור, יותר טוב מוונציה. הבנת יהודה לי למה לא עבר 100,000 שקל? אין, לא לנסוע לוונציה. קח לך פארק לאומי, תאמין לי יופי של ונציה. אסור לעשות שם סירות עכשיו, אבל תעשה אותה כאילו אתה נופל, תשחה, תרגיש כמו בוונציה. מה אתה נוסע עד ונציה בשביל זה? יהודי יקר, זה אמת, תאמינו לי, זה אמת. שמות תורות שלי, כל אחד ואחד ידמיין לעצמו, יש דמיון מודרך. יותר לעצמי, בתור ילדים, בתור ילד, הייתי חולה, מה אני אסכה, מה אני אעשה אם אני אסכה בלוטו? תגידו את האמת, לא היה לכם פעם כזה פנטזיה? ברוך השם, אני הפסקתי לפנטז, ברוך השם, לא מעניין אותי לוטו. אמרתי לכם, הייתי פעם בארצות הברית, אני באמת מאמין בזה. היה שם הגרלה של לוטו של $1,300,000,000. מיליארד זה $1,000,000,000, יעני, ועוד $300,000,000. זה הסכום. וכמה עולה כרטיס? דולר. הלכתי לקנות שתייה בלוס אנג'לס. תות שתייה. מסתכל על המיליארד, אומר, תגיד לי, ראיתי מישהו ככה שהוא מבין באנגלית. אמרתי לו, זה אמיתי, מה שאני רואה, זה מיליארד. הוא אומר לי, כן, כן, עכשיו, הגרלה יום שלישי.
לא קניתי את הכרטיס. ידעתי, מיליארד דולר, אני אחזור ליביע עומר, אחרי אני אבוא לשב פה בשיעור עם מיליארד דולר, תגידו את האמת. אני אביא פה 10 רבנים, שמעו, תמסרו שיעור במקומי, אני עכשיו, תשמע, אני צריך לבדוק את ונציה, אולי אפשר לנות שם יביע עומר. כשאתה בא שם עולה, אתה מתפזר על כל העולם, יגאל כהן, אתה רואה אותו, מטוסים, בלגן. מי יכול לעמוד במיליארד דולר? מי יכול לעמוד במיליארד דולר? יקום הגבר שיגיד, עכשיו אתה חוזר פה, בהגיע ליביע עומר עם קרוון, יושב פה, אתה מבין, מזיע כל השיעור, ויש לך מיליארד דולר. יהודה, הייתי בא להגיד לך, מחבק אותך, מנשק אותך עם מיליארד דולר? נראה לי שכן, אבל זה קשה. תשמע, אני עכשיו מיליארד דולר, תפוס מרחק, זה לא... אז לא קניתי כרטיס. אני יודע שזה לא טוב לי מיליארד דולר. זה לא טוב גם לכם, אחי מיקרי, מיליארד דולר, מישהו פה היה לו מיליארד דולר, היה בא לפה עכשיו? מחנה, חנייה, חום, מזיע, אומר הרב יגאל כהן, קח 100,000 דולר, בוא אליי הביתה, תמסור לי שיעור לי ולאשתי ושלום. היה לי אחד כזה, היה תלמיד אצלי, יושב לומד, פתאום פתח איזה עסק, לא יודע, התחיל בעסק, באמת, הצליח, מטאור, עולה, 100,000, 200,000, פתאום, תודה, חבילות, פתאום בא, שם לי 12,000 שקל, תורם. אני מתקשר, יום אחד הוא התקשר אליי, חודש לא ראיתי אותו, אמרתי לו, נשמה, מה קרה? מה, בורא עולם התחיל לפנק אותך, אתה עוזב את התורה? אומר, הרב, אני עסוק. אמרתי לו, ותורה, מה, אין תורה? שכחת את בורא עולם? אומר לי, הרב, תבוא אליי הביתה, נשלם לך מזומן. תבוא אליי, אני אתן לך מזומן. עכשיו, לא מתוך גאווה, לא, אין לי זמן לבוא אליך. עד היום הוא בלי תורה, בלי רדשה, בלי כלום. כלום, רחוק, השם מרחם רחוק. למה? קיבל, בורא עולם פינק אותו, נתן לו, מה לעשה, תקח את הכסף, מה עשה איתו? הרס את עצמו. הרס את עצמו, עושר שמור לבעליו לרעה, יהודים יקרים. תבחן מה אתה עושה עם הכסף שבורא עולם נותן לך. אתה מבזבז אותו על הבלים, או שאתה משקיע באמת בדברים נכונים. איך תדע אם זה נכון או לא נכון, יהודי יקר? איך תדעי שכשבורא עולם נותן לך כסף, את עושה איתו דברים נכונים? זה מקדם אותך בנחת רוח לקדוש ברוך הוא? אני קונה חולצה, אני לא בא להתגאות, חלילה. אני אומר לכם, כך קיבלתי מרבותיי. אני קונה חולצה. אני אומר למוכר, תן לי את החולצה הכי נוחה שיש לך. הכי נוחה שיש לך, במיוחד לשבת, שזה אתם יודעים, לא על חשבוננו, בורא עולם משתבח שמו לעד. נעליים, אני אומר לו, תן לי את הנעל הכי נוחה שיש לך. יפה, לא יפה, לא מעניין אותי. תביא לי נעל נוחה. למה נעל נוחה? נושא חשבון פשוט, אני הולך מפה לבית, חוזר, הולך, עושה הליכה, נעל טובה, שומרת לי על גוף בריא. גוף בריא, משתבח שמו לעד, אני יכול לעמוד בתפילת 18 להתפלל, אני יכול ללמוד תורה. אותו דבר חולצה. אני מרגיש בנוח איתה, לא חולצה צרה, לא זה, אוורירית, קוטנה, לא פלסטיק, כן? למה אני רוצה חולצה מקוטנה? אף אחד לא יודע איזה חולצה הזאת, לא מעניין אותי גם איזה חולצה הזאת. תכתוב עליה מעזה, made in עזה, מה אכפת לי? היא נוחה לי? למה היא נוחה לי? למה אני מחפש את החולצה הנוחה? לשמח את בורא עולם. שכשאני אוכל להתפלל ולעשות את מה שאני עושה, אני אוכל לעשות נחת רוח לבורא עולם. עכשיו תקשיבו, המקטרג למעלה בשמיים לא יכול להגיד, אל תיתן לי יגאל כהן. למה? כי זה בשביל בורא עולם. בורא עולם לא מגיע לו, מגיע לו הכל. לכן בסוף התפילה מה אנחנו אומרים? עשה למען שמך, עשה למען ימינך, עשה למען קדושותך, עשה למען תורתך. בסוף התפילה התפללנו, ביקשנו, מה אנחנו אומרים? רבנו של עולם, לא לי, לך. את רוצה בן? לא בשביל שתארי לכל החבר'ה, יש לי בן, תראה איזה מתוק, תעשי לו סימונים, תראה איזה בובי, איזה חמודי. יש כאלה מביאים את הילד עם קוקו כזה למעלה, שרו, יש לי ילד, יש לי בן. לא בשביל זה, לא. או שאחד יכול אומר שמישהו שימתיך את העסק, יש לי בנות, אין מישהו שימשיך, יש לו בסטה בשוק. אומר כבוד הרב, אין מישהו שימשיך את העסק. הוא רוצה בן, רק בשביל שמישהו ימשיך לו את העסק. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, נמצא הפיליפינים, הרבה המשיכו לך את העסק. או, השתבח שמו לעד. העסק שלך, הרבה אנחנו יכולים. אתה רוצה בן, למה אתה רוצה בן? אני רוצה בן בורא עולם, שיגיד לך שמה ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני אחד. אני רוצה ילד שאני אזכה ללמד אותו להיות עבד שלך, שיעשה לך בוקר, צהריים וערב, נחת רוח, בורא עולם. לא בשבילי, לי אולי לא מגיע. לך, ריבונו של עולם, בוודאי שמגיע. אז כשאתה בא לקדוש ברוך הוא ומבקש ממנו כסף, וזו הנקודה הראשונה שאני מסיים, זה יש הרבה לדבר על כסף. כל אחד ואחד ילך הביתה ויגיד עכשיו מה יקרה איתו מחר אם הוא מקבל 200,000 שקל בלוטו. מה תעשה עם ה-200,000 שקל בלוטו? מעשרות ליביע עומר זה בוודאי, אין שאלה. אבל אחרי זה מה תעשה? יהודה, למה אתה צוחק? מה תעשה עם השאר? טיול?
טיול? עכשיו תבין, אמן לך מתי. לא טיול. קודם כל, מה צריך שיהיה נחת רוח בבית? מה זה נחת רוח? דוגמה, שתך רוצה בגד, שיהיה לנוח, נעליים טובות, קנה לנעליים. רוץ תקנה לנעליים מהר. תענה לנעליים, אבל תגיד לאשתי, נעליים נוחות. יופי, נורמלי, לא צריך מכוער. שיהיה לך נוח, שהגב שלך יהיה בריא, שתוכלי לטפל בילדים יפה. את רוצה בגד? יש נשים הולכות בגד צמוד, ככה, בקושי זזות. אחד בא, שם לי פעם חליפה, הייתי באמריקה. איזה רכב? רכב הונדה אפור, מפריע בבקשה להזיז אותו. הייתי פעם בארצות הברית, מישהו אמר לי, בוא שים חליפה, חליפה של משהו של 4,000, 5,000 דולר. אני שם את החליפה, אני מרים את היד, אני שומע... אומר לו, מה, איזה חליפה זה? אומר, זה מה שנקרא custom made, כאילו יושב לך על הגוף. ואני אומר לו, תגיד לי, יש אנשים שקונים את החליפה הזו? אומר לי, מה, זה היום? הבן אדם הולך עם החליפה ככה, הוא לא יכול להרים את היד, הוא הולך ככה. אני, אם הוא רוצה להסתובב, אז הוא מסתובב כולו ככה. למה? בשביל שירו, תראה, יש לי חליפה ארמני, אני יודע. קח חליפה פה, חסד נטו, 200 שקל, אתה מעובררת, מרים את הידיים, משתבח שמו לעד. מה אתה קונה חליפה? אתה סובל, או נעלי שפיצים, אתם מכירים את הנעלי שפיצים? יום אחד אני רואה אחד בסעודת שבת התארח אצלי, מוריד את הנעליים בסעודה, ואומר, אוי. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, אה, זה כאבים, הנעליים האלה. אמרתי לו, אז למה אתה לובש אותם? הוא אומר לי, זה יפה, תראה איזה נעליים. בן אדם נועל נעלי שפיצים, אתם מכירים את הנעליים בשפיצים? סובל, הציפורן הזאת היא הולכת כך, וזאת היא הולכת כך. סובל כל הדרך, וואי ים, למה? כולם תדעו, יש לי נעלי שפיצים. נראה לך מישהו בכלל זכר את הנעליים שלך? אתה סובל, בשביל מה? אז בורא לה אומר, בוא, עזוב אותך, בוא נשאיר אותך בנעליים הבני ברקיות, סנדלים תנכיות, הכי טוב, תלך ככה מעוברר. אתה רוצה שייתן לך בורא עולם? תחלקל דרכיך במשפט. אל תעשה שטויות עם הכסף, אל תיקח את הכסף, תהפוך אותו לרועץ. אל תהפוך את הכסף שלך לרועץ, אל תקנה רכב ותתגאה על הבריאות. כשאתה תראה לבורא עולם שמיהיה לך רכב טוב ונוח, אתה תשב ותגיד מתנה, והוא עם האופניים יכול להיות יותר טוב ממך. מתנה מעט השם יתברך לא שלך בכלל. אז בורא עולם ייתן לך כי זה לא יקלקל אותך. גם יופי, אדם אומר, למה לא יכול עוד 10 סנטים? אתה 1.60 מטר מרים את האף, כאילו אתה זה הכי, הכי יפה בעולם. מה היה 1.90 מטר? בכלל היית הולך... יהודה, אם היית 1.90 מטר, זה היה הולך... מודה. יהודה מודה. מודה. אם הוא היה עוד 10 סנטימטר, יהודה, הוא לא היה בכלל השיעור. הרב יגאל, שמע, בוא. בואו חשב, 1.70 מטר הכי טוב בעולם, יהודה. 68. באזור שלנו, הכי טוב בעולם. ככה אתה לא מסתובב, מראה לכולם שופוני. זה כסף. נתתי לכם טיפ גדול, אחים יקרים. טיפ גדול, קחו אותו הביתה, נתחו אותו, תבינו אותו. לא קונים שטויות, לא מבזבזים על כלום. קיבלת מתנה, אשתך קיבלה חופשת לידה, קיבלה איזה מענק לידה, קח את הכסף, תחלקל דרכך במשפט, שהילדים יהיה להם נוח, שאתה תוכל לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אוכל בריא תקנה, כן. תקנה אוכל בריא, ויטמינים, מה שצריך, כן. זה למה לעבודת השם. קונה ויטמינים, בורא עולם זה בשבילך. קונה עכשיו לחם מלא, עולה פי 3, תקנה לחם מלא, לחם טוב, בורא עולם, בשבילך. אתה קונה בשר טרי, בשר טוב, משובח, בורא עולם, בשבילך. למה? שאני עבדך נאמן, יעשה לך נחת רוח, אני אהיה בריא, אני ארגיש טוב, אני אוכל לעשות לך דברים טובים, אוכל ללמוד תורה בנחת. גם גמרא, אני קונה גמרא, אומר גמרא הכי טובה שיש, תביא לי. ככה תמיד הייתי, אפילו שהייתי תפרן, את הספרים הייתי קונה הכי טובים. למה אני קנה גמרא עקומה ככה, ככה ללמוד תורה? של בורא עולם. למה אני קונה גמרא? בשביל לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. ובורא עולם שולח. אם אתה מתעל את הכסף שלך לעבודתו יתברך, בורא עולם ישלח לך. שידוכים. תראו, שידוכים זה מורכב, כי יש באמת הרבה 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 הרבה. אבל. יש בעיה גדולה וידועה. בן אדם מחפש שידוך, בחורה מחפשת שידוך, יש לה קריטריונים. הקריטריונים שלה אומרים, בעל ירא שמיים, צדיק, טוב, נחמד, גם כסף, נראה טוב, נראה נחמד, מצחיק, מדבר, פעיל, נחמד, בקיצור, מדע בדיוני, אוהב ומעבזת אותו. אבל היא רוצה כזה דבר, בסדר, יש כאלה, אפשר להשיג. והיא מתפללת לקדוש ברוך הוא, אומרת לו, ריבונו של עולם, הייתי בשיעור של הרב יגאל אתמול, הרב יגאל אמר אתמול באורות, היה כולו ככה זורח ואמר, ביתי היקרה, אל תדאגי, בורא עולם יכול לתת לך את הבחור הכי יפה בעולם, הכי צדיק בעולם, הכי הכל. וזה נכון, אני מאמינה לו, בורא עולם יכול לתת לי, קדימה, תן לי.
תן לי, אני רוצה. היא שכחה רק דבר אחד. מה יהיה עם הבחור? את מתאימה לבחור שאת רוצה? את מתאימה, זאת אומרת, את עבדת על המידות, את לא כעסנית, את ראויה לקבל בעל כזה צדיק שאת מבקשת מהקדוש ברוך הוא לקבל? אני לא נעים לי להגיד, אבל הרבה בחורות היו באות אליי. הייתי פעם מדמד במדרשה של בנות, היו מראות אליי בחורות, הרב, דברך אותי בעל, תלמיד חכם, צדיק, ירש המים, תלמיד, לא, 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 לא. אמרתי לו, אני אברך אותך ואותו אני אקלל? את צריכה... לא, לא לפגוע חס ושלום, מה? את צריכה להיות צדיקה בשבילו, לא? אם את עכשיו כל היום אוהבת לשמוע, למשל, בחורה אוהבת לשמוע, הולכת הלילה, שומעת, סליחה שאני לא מכיר אותו, אבל שמעתי, אייל גולן. היא שומעת בלילה, אומרת לי, אני אוהבת לשמוע אייל גולן. מי זה אבל הזה? מה יש לך ממנו? אוהבת לשמוע, אהבה, אהבתי, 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 מה אהבתי? איזה אהבתי? את מי אהבתי? אוהבת לשמוע אותו. לא, אני אין לי דבר נגדו, אני לא מכיר אותו, אבל נו, בסדר, השם יעזור. בקיצור, אבל היא אומרת שהיא רוצה בעל צדיק. זה בסדר גמור, אני מבין אותה, את רוצה בעל צדיק. אין בעיה, בורא לא מוצאת לך בעל טוב. את מתאימה אבל? את צריכה להיות, איפה, מה זה בדרגה? אני לא מדבר עכשיו שתהיה צדיקה גדולה. אתן לכם דוגמה. אישה שהיא כעסנית. כעסנית, מה זה כעסנית? מה שנקרא פתיל קצר. תופסת קריזה על כל דבר שיש בעולם. מתעצבנת, לא מתאים לה, בלגן, בלגן, בלגן. בוא שולם, תן לי בעל צדיק. עכשיו בורא עולם עושה התאמה, אומר, אוקיי, רוצה בעל צדיק, מכניס את הסרט, עושה קדימה. הבעל הצדיק, שלום אשתי. שלום? לא זה יהיה, מתחיל לצעוק עליה, עכשיו מסכן ההוא, תלמיד חכם, לא, אשתי, יקירתי וזה. עכשיו בוא, אני חייב לספר לכם. הייתי בשיעור של נשים. לא שבוע, שבוע שעבר. ואחרי השיעור באו נשים שרצו ברכה. ניגשת אל האישה ואומרת לי, הרב, תברך את בעלי. אמרתי, איך קוראים לו? היא אומרת לי, עתר את ראשי, שמעון בן יוסף. אמרתי לה, מה אמרת? אמרת לי, עתר את ראשי, שמעון בן יוסף. אמרתי לה, מה, באמת? את קוראת לו עתר את ראשי? אמרת לי, כן. עזרתי הביתה. סיפרתי לאשתי. אמרתי לה, אשתי, אחת קוראת לה איזה? לבעלה, עתר את ראשי. היא אומרת לי, תשכח מזה. הייתם מאמינים? יש נשים שקורות לבעל אחרי זה. עכשיו, שאמרתי את זה בשיעור נשים אחרי זה, אז כולם אומרים, עטרת ראשי, הגזמת, מה זה עטרת? אולי... מה אכפת לך לקרוא לו עטרת ראשי? מה אכפת לך לקרוא לו? בעלי היקר, את באה הביתה עכשיו, עטרת ראשי. פתאום הוא אומר, מה קרה? איפה היית? איזה... מה היה? שתית משהו? לא שמו לך משהו במשקה שם? עטרת ראשי. אהבנו, אה? יפה, עטרת ראשי, השתבח שמו. תמשיכו לדמיין. עטרת ראשי. בקיצור, יהודה, אשתך פה יהודה? אז כדאי לכם לקרוא לבעל עטרת ראשי. טוב, בקיצור, לא, אבל אמרתי לאשתי אחרי זה אשתי כנראה עשתה חשבון נפש בלילה, היא באה אליי בבוקר, בוקר טוב עטרת ראשי. היי, אמרתי לה, מה קרה עכשיו? אמרתי לו, חשבתי על זה, אני אקרא לך עטרת ראשי. אמרתי לה, לא, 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 לא. זה לא טוב, למה זה לא טוב? כי עד שיש מישהו שקורא לי יגאל, אתה יודע, כל רב צריך מישהו שיוריד לו את האף. כל רב, אין מה לעשות. אתה בא אחרי שיעור קצת, אתה בא הביתה, אז האף זה שיעור על הפנים. רק אשתך יכולה להגיד לך כזה דבר. היא לא אומרת לי, אבל אתה יודע, היא אומרת, תראה, למה אמרת בשיעור? זה טוב, למה זה טוב? כי אתה בא קצת נפוח, עד שבא משהו טרח, מוריד לך, הלו, תירגע, תירגע. עכשיו גם אם אשתך תקרא לך עטרת ראשי, אז מה יישאר? תקראי לי אדם פשוט הכי טוב בעולם. טוב, נחזור לעניין שלנו. זאת אומרת ככה, אנחנו, כשאת רוצה שידוך, אישה יקרה, תאמינו לי, אני לפעמים, יש לי כזה כאב בלב, אני לפעמים אומר לאשתי, אני לא יכול לדבר יותר עם אנשים. מרוב הצער, תשמע, זאת היא לא התחתנה, היא רוצה שידוך. אני כל כך, אני ממש מרגיש צער איתם, יש לי שמר אחר, ממש לפעמים כאבים בחזה מהדבר הזה. תארו לכם, אם אני עכשיו בצער, שאישה אומרת לי, היא רוצה להתחתן, היא רוצה חתן. אני מבין את הכאב שלה. כמה בורא עולם בצער מזה? בורא עולם, 1,000 פעמים, מיליארדים של פעמים כפול. הוא רוצה לתת לך, ביתי היקרה, הוא רוצה לתת לך את אהבת חייך, הוא רוצה לתת לך. שתי דברים את צריכה לשים לב, אישה יקרה. א', שלא תתגאי בבעל שלך.
בורא עולם יכול לתת לך בעל, ואת הולכת ברחוב ואומרת, אני... אני יודע את זה, אחים יקרים, אני יודע שבחורות שמתחתנות הולכות עם הבעל ואוהבות להיראות, כל החברות שלהם, תראו מה קיבלתי. תראו מה קיבלתי, תראו זה בחור, ואז שכל הבנות מגיעות בעלי ובעלי ובעלי ובעלי, ואל תשאלי, בעלי לומד 12 שעות ו-15 שעות. אומר בורא עולם, שרי במדרשה ולא תתגאי בבעל שיש לך. לא להתגאות, קיבלת מתנה, בעל טוב, קיבלת בעל שלומד תורה, לא משנה, גם אתה קיבלת אישה טובה. צערי הרב, אני יודע, גבר מתחתן עם אישה, אומר, הוא מפחד, הוא לא רוצה להתחתן איתה, למה? שהחברים שלו, זה לא, זה, הוא רוצה מישהי יותר יפה, שהחברים יגידו לו, וואו, בשביל זה אתה מתחתן? לא בשביל שיהיה נחת רוח לבורא עולם? תראה לך כמה מקטרגים יש על כזה בן אדם, על כזה בחור שבא להתחתן, והוא מתחתן עם בחורה אך ורק כדי שהבחור, שילך, שהחברים יגידו לו, שהשכנים יגידו לו, שהמשפחה תגיד לו, וואו, אחים יקרים, בורא עולם מתאב גאוותנים. לא בגלל שהוא שונא, גאוותן לוקח את הקדוש ברוך הוא, מוציא אותו מהבית. על זה אמר שלמה המלך, תועבת השם כל גבע לב. אם את תקבלי את הבחור שלך, לא תגידי אני התחתנתי בגלל היופי שלי, בגלל הדיבור שלי, בגלל שהצלחתי לכל מיני דברים וכו' וכו' וכו'. מתנת חינם, חן וחסד, תגידי תודה, כי גם זה לא מגיע לך. ככה אנחנו צריכים להרגיש בעולם שלנו. לא להתגאות. תדעו לכם, אחים יקרים, כל אחד מכם שרוצה להיות רב, תלמיד חכם, מזכה הרבים, אין לי ספק מה שאני אומר לכם עכשיו. אין לי צל של ספק. אתה רוצה להיות מצליח, אתה יודע מה, אתה לא, הראש שלך לא להיות רב, אתה רוצה להיות מרצה בכיר. מה שאתה רוצה להיות. הדבר הראשון שאתה צריך להוכיח לקדוש ברוך הוא, זה כשתהיה מצליח, לא תתגאה. כי זה ניסיון קשה. ניסיון קשה מאוד. כשאתה בורא עולם נתן לך פה לדבר, ונתן לך כל מיני תכונות מיוחדות, חוכמה לדעת לנתח דברים וכו', בקלות יתרה, אתה לוקח את הקדוש ברוך הוא, שם אותו בצד, ומתחיל להגיד אני, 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 אני. חבר'ה, זה אני. אני, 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 אומר בורא עולם, תשאר איפה שאתה, תשאר נמוך, תשאר למטה, כדי שלא תתקלקל לי כשתהיה למעלה. זה דבר ראשון בשידוחים. אני לא מתיימר לומר שאני יכול לפתור את כל הבעיות לכולם, אבל אני יכול להגיד חלק מהבעיות שגורמות לבן אדם לאישה. כשאת מתחתנת, מה את רוצה בחתונה שלך? טובה אישית? טובה אישית שלך? או טובת השם יתברך? תביני, אישה יקרה, כשאת מתפללת בבחיות לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יודע למה יורדות לך דמעות. את בוכה לחתן, הוא יודע למה יורדות לך דמעות. הוא יודע שהדמעות שלך באות כי קשה לך. כי את רוצה מוצא מהכאבים שלך. פה יש בעיה, כי יכול להיות שמגיע לך, יכול להיות שלא מגיע לך, יש הרבה חשבונות בשמיים. אם אבל את תפקי לבורא עולם, אבא לשב בשמיים, אני רוצה להתחתן, להביא ילדים שיקראו שמה ישראל, השם אלוהינו, השם אחד. אני רוצה להתחתן שבעלי אני אהיה עזר כנגדו. שבעלי ילך ללמוד שיעורי תורה ואני אתמוך בו שהוא ילמד שיעורי תורה. שנוכל ביחד להקים כן עוד שושלת מאברהם עד מלך המשיח, אתם שושלת חדשה. אתם שושלת בשרשרת ארוכת שנים. זה בית בישראל. כשאת מבקשת בית, מבקשת בעל, תבקשי מבורא עולם שיהיה לך חלק בשארית עם ישראל לנצח, להמשיך את המשכיות עם ישראל, לעשות נחת רוח לבורא עולם. שלך יהיה טוב, לבורא עולם יהיה טוב. גם אתה יהודי יקר. כשאתה מבקש מהקדוש ברוך הוא קלה, אתה רוצה להתחתן, כל אחד רוצה, כל אחד רוצה בשביל הנוח שלו. אני רוצה שיהיה לי בית, אני רוצה שאני אצא מפה כדי שיהיה לי כך וכך, ויהיה לי כך וכך. אז אתה תלוי בזכויות שלך. אולי מגיע לך, אולי לא מגיע לך. אל תבקש בשבילך, תבקש בשבילו. וזו האמת, אחים יקרים. אם אתה יהיה לך מזגן בבית, אני מגיע הביתה עכשיו, להדליק מזגן, לא להדליק מזגן. תדליק מזגן, תגיד בורא עולם, תורה, אני מדליק מזגן בשבילך. נכון שגם אני נהנה, אבל אני עכשיו יושב לומד, יש לי מזגן, עושה לך נחת רוח. התורה שלי בשבילך תהיה יותר טובה. בית כנסת, ואם אתה יודע, אני לא מאמין, גבאי סוגר מזגן בבית כנסת. איי, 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 איזה... השם ירחם ויציל, איזה חוסר אמונה בבורא עולם. אנשים מתפללים עכשיו בלי כוונה, מה, לעשרה שקלים של המזגן? בורא עולם לא מגיע לו תפילה, שים עשרה שקלים, מה נראה לך עכשיו? בגלל עשרה שקלים אנשים התפללו, לא ייתן לך הקדוש ברוך הוא בחזרת העשרה שקלים האלה? למה אתה מבקש? תבקש בשבילו. כשאנחנו מבקשים אחים יקרים, תבקשו בשביל הקדוש ברוך הוא ותבדקו אם זה באמת לקדוש ברוך הוא. מחילה, אני חייב שמישהו, מרדכי ידליק את המזגן פה מאחור אם אפשר.
כן, לא יודע, המסגנים... צריך עוד מסגן. נאור, תדליקו שם את המסגן צדיק. מחילה. זה לגבי שידוחים. זאת אומרת, לפני שאת מבקשת מהקדוש ברוך הוא, ואת רוצה, תבקשי בשבילו. בורא עולם רוצה עוד ילדים בעולם. בורא עולם רוצה. במיוחד אם הילדים האלו יראה שמיים. תבקשי שבורא עולם ייתן לך כדי שתוכלי להביא לו חיילים טובים לעולם. כדי שבעלך יוכל ללמוד יותר טוב תורה. כדי שהתפילות שלך יהיו יותר משמחה, שתוכלי לעבוד את השם בשמחה. אותו דבר לגבי בריאות, אחים יקרים. לגבי בריאות. הרבה פעמים, אחים יקרים, אני אומר, אספר לכם משהו שסיפרתי פה פעם, אבל הוא משהו מדהים, מדהים. אתם יודעים, אחים יקרים, שפעם הייתה תרופה למחלת הסרטן? אתם יודעים, אחים יקרים, שפעם הייתה תרופה למחלת האיידס, למחלת האלצהיימר? כל מחלות, המחלות חסוכות המרפא, הייתה פעם תרופה לכל המחלות בעולם. שלמה המלך, שהיה החכם מכל אדם, היה לו את ספר הרפואות. שלמה המלך, שתבינו מה זה חוכמה של שלמה המלך, שיהיה לכם מושגים קצת מה זה שלמה המלך, שלמה המלך נטע עץ בבית המקדש, שהעץ הזה היה מגדל מטילי זהב. בבית המקדש היה עץ, כשהייתה רוח מנשבת הוא היה עושה מנגינות. עץ, כך אומרת הגמרא ביומה, שהיו גדלים עליו מטילי זהב. זו הייתה חוכמתו של שלמה המלך. שלמה המלך היה יודע בכל אדמה השורש שלה לאן מגיע ואיזה פרי הכי טוב בעולם היה יכול לצאת מהאדמה הזו. שלמה המלך בחוכמתו היה לו את ספר הרפואות. ספר הרפואות, אחים יקרים, אני לא יודע אם הספר הזה היה על פי הקבלה, דהיינו שמות של מלאכים שבהם הוא מרפא אנשים, כמו שקמיעות וכו', או שזה היה תרופה טבעית. הוא לוקח עכשיו את ה... נענה, שיבה, אני יודע, שם גם פטרוזיליה, שם קצת עץ כזה, מרפא את הבן אדם. לא יודע מה היה כתוב שם. אבל בגמרא כתוב שהיה ספר הרפואות לכל המחלות שבעולם. בא הנכד שלו, הנין שלו, של שלמה המלך, קראו לו חזקיהו מלך יהודה, וגנז את הספר, העלים אותו מן העולם. וחכמים אמרו לו, יישר כוחך שגנזת את הספר. מדהים. תראו לכם שהיום היה ספר כזה, שהיה מרפא את כל החולים, אתה הולך לבית חולים, עכשיו בלינסון, תל השומר, מיטה, אין חולה שאתה לא מקים אותו על הרגליים. מתלבש, הולך הביתה, טקסי מונית, נוסע הביתה. ספר מרפא את כל החולים בעולם. בא חזקיהו מלך יהודה וגנז את הספר. תקשיבו, מוסר השכל אדיר. למה הוא גנז? אומר רש"י, מסביר למה גנז חזקיהו מלך יהודה, כי אנשים לא היו משעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים. בן אדם בריא, בן אדם בלי מחלות, תן לו לרוץ 10 שנים בריא לגמרי, בסופו של דבר הוא לא רואה את הקדוש ברוך הוא ממטר, הוא שוכח אותו, הוא פשוט מתחיל להתגאות, והוא שוכח את בוראו. בא הקדוש ברוך הוא, שולח לו פעם בשנה שפעת. למה הוא שולח לו שפעת? שולח לו שפעת כדי שהוא פה איתו מפה למיטה ויבין, תשמע, אתה לא כל יכול, אתה לא מלך העולם. אני יודע על נשים, על גברים, שמחלה גרמה להם שלום בית. מחלה גרמה לו שלום בית. בן אדם שזלזל באשתו כי הוא כל הזמן הרגיש כי יותר טוב ממנה. תקשיבו טוב, אמיתי, סיפור אמיתי. מה זה זלזל? באשתו, תשמע עכשיו כל, הרבה גברים חושבים, אני עשיתי לה טובה שהתחתנתי איתה. תאמין לי, צריכה להודות להשם יתברך. איזה זכות היא זכתה. יהודה, איך קיבלה מתנה כמו יהודה? איך קיבלה מתנה כזאת? במפיק מרגליות, השתבח, כזה מתוק, כזה חיוך. יהודה, אתה מסתכל במראה, אתה לא אומר, זכתה בי? הבן אדם הזה קיבל משהו, איזה חיידק בבטן, חצי שנה, כמו ילד קטן. כואב לי, לא, בפה. מי טיפל בו? אשתו. אשתו היחידה בעולם
שהייתה באמת לימינו, שדאגה לו, ואז הוא הבין בעצם שהיא עושה לו טובה שהיא נשואה לו, והוא צריך להגיד לה כל יום תודה רבה, כי בלעדיה הוא לא שווה כלום. עכשיו תבינו, הבן אדם הזה, אם היה לו שכל להבין ולהכיר את אשתו, להכיר את אשתו, וכל גבר צריך להרגיש שאשתו עשתה לו טובה שהתחתנה איתו. כן. וכל אישה צריכה להרגיש שבעלה עשה לה טובה שהתחתן איתה. כל אדם צריך להרגיש נמוך מהחבר שלו, לא למעלה מהחבר שלו. אם אתה מרגיש שאתה יותר טוב מאשתך, תדע לך שאתה נגוע במידה המתואבת ביותר עלי אדמות, וזו מידת הגאווה. ואותו דבר לגבי הגברת. הצלתי אותו משאול תחתית, הבן אדם אנאלפבית, לקחתי אותו, הרמתי אותו, עשיתי ממנו גבר. יש בדיחה על הילקלר, קלינטון, נסע יום אחד עם אשתו, נכנסו ברכב, הלכו לתדלק, הוא היה נשיא. ואז קלינטון, אז אשתו של קלינטון אמרה לזה, אהלן, מה העניינים? למתדלק. אמר לה, מי זה? אז לפני שהכרתי אותך, הכרתי אותו. אמר לה, איזה מזל שהכרת אותי, היית יכולה להיות נשואה היום למתדלק. אומר לו, איזה מזל שאתה הכרת אותי, למה הוא היה צריך להיות נשיא ארצות הברית. כל אחד מסתכל על העולם, אני הרמתי אותו, הוא אומר, אני הרמתי אותו. כל אחד חושב שהוא הפוך, הצד השני הרים אותי. לא אני הרמתי אותו, הוא הרים אותי. אם הילד המתוק הזה היה מבין שאשתך זו המתנה הכי גדולה שקיבלת בחיים, הוא לא היה צריך להיות חולה, אחרי שהוא נהיה חולה הוא הבין. זאת אומרת, אחים יקרים, תקשיבו טוב, מלך ישראל, מלך צדיק, מלך קדוש, לוקח עכשיו את ספר הרפואות ומחביא אותו, ואני אומר לו, חזקיהו, יש פה חולה סרטן, למה לקחת לנו את הספר? חזקיהו, יש פה כל כך הרבה מחלות, אבולה, מחלות מפחידות, למה לקחת לנו את הספר? וחזקיהו עונה לך מהשמיים, לטובתך לקחתי את הספר, כי עכשיו היא קנה לבך לפני אבינו שבשמיים. אתה תפחד לעשות דברים בחיים שלך שלא הקדוש ברוך הוא לא יחס ושלום יביא לך, יביא איזה מחלה. בא לעשות אחים יקרים, וישמן ישורון ויבעת, היצר הרע שלנו הוא אש, אנחנו רגע טוב לנו בחיים, מיד מתחילים להתגאות. הכסף זורם, בריאות טובה, אשתך אומרת לך, עטרת ראשי, אתה קם בבוקר, מי יכול עליי? הבנתם? אומר לך הקדוש ברוך הוא, אשתך תאיר אותך בבוקר, קום כבר יבדלה, לך להתפלל. לא שהקדוש ברוך הוא רצה שיתאיר אותך ככה, כי הוא יודע שזו הדרך היחידה שלא תתגאה על בני אדם. גם תדעו לכם, אחים יקרים, כשבן אדם לא מרגיש טוב, הדבר הראשון שאתה צריך להגיד לבורא עולם, ריבונו של עולם, קיבלתי את המסר. הבנתי את המקום שלי. אתם יודעים מה זה חולי, מה עושה חולי לבן אדם? חולי, איך אני מסתכל על הדברים? יש לי תקופות בחיים שלי, אנשים אומרים לי, טוב, אני גם כן, בעוונות הרבים, תקופות שאני חלש, תקופות עם כאבים, מרגיש כל הגוף שלי כואב. ככה שפעמים עושה לי. מה המחשבה הראשונה שעולה לי? אני אומר, בורא עולם, הבנתי את המסר. הבנתי, מה היה לי איזה אבא אמינה אתמול בשיעור שמסרתי, שאני יכול למסור שיעור. עכשיו אני מבין שהגוף שלי הוא לא בידיים שלי, אחים יקרים. הגוף הזה שזז לפניכם עכשיו ומדבר לפניכם, הגוף הזה הוא לא בידיים שלי בכלל. כי אתמול ושלשום ולפני כמה ימים הגוף הזה היה חלש. הגוף הזה לקום מהכיסא, אני מרגיש שאין לי כוח. אז אם עכשיו הגוף זז, זה בורא עולם, ברחמיו המרובים, אז ממילא אתה לא מתגאה. אז כשבן אדם לא מרגיש טוב, יהודי יקר, קודם כל תגיד לקדוש ברוך הוא, בורא עולם שלח לך מסר. תבין את המסר, תקלוט. יש בעל הבית בעולם, תגיד לו תודה רבה. ועכשיו תתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן לי בריאות. תן לי בריאות, לא כדי שאלך והרי לכולם שאני יודע לבעוט להכניס גולים. אשתי אמרה לי, אולי תלך תעשה ספורט. אמרת לי, יש בפארק לאומי, משחקים כדורגל, אמרתי, אני נותן בעיטה אחת, אני נופל, לא מצליח לקום, גמרנו. איזה גול, איזה... השתבח שם הולעד. אז עכשיו, אם אני אהיה לי כוח, אני אשחק לתת גולים, אני אגיד, אני נתתי גול, בואו עולם, לא רוצה לתת גולים. לא רוצה לתת גולים, מה אני מבקש בך? תן לי כוח לשמח אותך. איך אני אוהב אותך, ריבונו של עולם. לפעמים בא לי לנשק אותו, באמת. לפעמים אני שוכב במיטה חלש. אמר לו, ריבונו של עולם, אתה יודע מה? כואב לי ואני חלש, אבל אני אוהב אותך. כי אני יודע שאתה אוהב אותי באמת. אני יודע שאתה אוהב אותי באמת, וגם כשקשה. וזו הנקודה השלישית, אני רוצה להגיד לכם, אחים יקרים. תנו לקדוש ברוך הוא להנהיג לכם את החיים.
תנו לקדוש ברוך הוא, אני אומר לכם את זה, לא מתוך בריא עולם לעד לעולם. אני אספר לכם משהו שאני כבר חודשיים קצת עם כאבים, כל מיני מחושים בגוף. כאבים בראש קצת, קצת. יכול להיות, רופא אומר לי, הייתי אצל רופא. אומר לי, אתה בלחץ קצת. אמרתי לו, כן, אני כל היום צרות, צרות, אנשים, דברים. השתבח שם עולה, להרוויח, לסוף כסף. מטרים, לא מטרים. תוריד. אני לא יכול. כל היום ציבור, ציבור, ציבור. ואני כל לילה. כל יום, כל לילה, כל בוקר, בבוקר, צהריים וערב, רק מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אומר לו, ריבונו של עולם, תן לי כוח, אני עכשיו מטוס. תן לי כוח, אני קורא את העולם, איפה שאתה רוצה שיעור. גואטמלה, נוסע גואטמלה, מוסר שיעור. התקשרו מניו ג'רזי, איטליה, איפה שאתה רוצה, רוצים שיעור בניו ג'רזי, עכשיו אופניים עד ניו ג'רזי, אני נוסע לו תחת שיעור. רק תן לי כוח. מה אתה רוצה? תן לי כוח, תן לי כוח, לעשות לך נחת רוח. בבורא עולם, לא שומע. אחים יקרים, תנו לקדוש ברוך הוא להנהיג אתכם. אל תקבעו לו מתי לקבל את הישועה. כי זה מראה לקדוש ברוך הוא שהאמונה שלך היא מזויפת. אחים יקרים, לפעמים בן אדם בא אליי, בא לי השבוע אישה, צדיקה, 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 באמת צדיקה. אומרת לי, למה השם עשה לי את זה? מה קרה? יש לי בהיריון, הרופא אומר, יש דופק, אין דופק, יש דופק, אין דופק. למה השם עשה לי את זה? אמרתי לגברת, מי יותר חכם? את או הוא? לפעמים אנחנו צריכים לדעת את המקום שלנו, אחים יקרים. בורא עולם יודע יותר טוב ממך מה טוב לך. לפעמים אני חושב שעכשיו זה טוב. אני אומר לקדוש ברוך הוא, עכשיו זה טוב שתעשה אותי בריא הכי חזק, שאני אוכל לרוץ, לעשות הכל. בורא עולם הריג על כל הנשמה תאורה, תירגע, אני יודע יותר טוב ממך, תחכה. יש לך את הזמן שלך, אני אתן לך את זה, תוכיח לי נאמנות, אל תחלוק עליי. אל תחלקו על הקדוש ברוך הוא בהנהגה של החיים שלכם, אחים יקרים. האכזבות שלנו, אני יודע את זה גם אצלי. המון אנשים נופלים במבחן הזה. בורא עולם, אורות, אורות, הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו, רק הוא, רק הוא, רק הוא, רק הוא, רק הוא, אבל למה הוא לא נתן לי עדיין בית? לאט לאט מותק. תן לקדוש ברוך הוא להנהיג. אמרתי לו, יש לך 1001 סיבות למה הוא לא נתן. יכול להיות שמחכה לך בית יותר טוב. יכול להיות שהבית עכשיו יהיה לך לרעה. אתה תלך והבית הזה עכשיו יגרום לך כל מיני דברים לא טובים. הקדוש ברוך הוא יותר חכם מאיתנו. כשאנחנו אומרים, אשליך על השם יאהבך והוא יכלכלך, אשליך על השם יאהבך גם את השכל שלך, זרוק עליו. מרן כותב בשולחן ערוך, רציתי לדבר על זה יותר, מרן כותב בשולחן ערוך, לעולם, זה הלכת תמועה בסימן ר' למד, לעולם ירגיל אדם עצמו לומר, כל מה שהשם עושה לטובה. שאלתי את התלמידים, תגידו לי, מה זה קשור להלכה בשולחן ערוך? תקשיבו טוב, תלמיד אחד ענה לי איזה תשובה יפה. תלמידים, אולי אני התלמיד שלהם, אני לא אוהב לקרוא להם תלמידים. אני לא מלמד אותם, לפעמים מלמדים אותי יותר. אלו שישבו בשיעור, שאלתי רבותיי היקרים, שולחן ערוך אומר לך הלכה, איך ליטול ידיים, איך לשמור שבת, איך לברך. מה פתאום בסימן ר' למד שולחן ערוך כותב, לעולם ירגיל אדם עצמו לומר, כל מה שהשם עושה לטובה. נימה אמר לי יהודי? אמר לי, איך יכול להיות שבן אדם יודע איך ליטול ידיים? או מה לברך, והוא לא יודע שהקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובה. זה הלכה בשולחן ערוך. הלכה בשולחן ערוך שכל מה שעברתם בחיים שלכם, כולל אותי, הכל, כל הסרט, מתחילת הרגע שנולדנו, עד רגע זה שהמזגן לא עבד והזענו, ועכשיו קצת יותר נחמד, גם זה לטובה. כי הוא אוהב אותך, יהודי יקר, אהבה אינסופית, רק השכל שלנו לפעמים קצר מלהבין. קצר מלהבין, לפעמים הקדוש ברוך הוא תופס אותך באוזן, כי אתה מתחיל לעשות בלגן. אתה מתחיל לעשות בלגן, אתה מתחיל להרגיש את עצמך גיבור גדול. אתה מרגיש את עצמך, אני אתן לכם דוגמה, דוגמה קטנה. אני מגיע לשיעור עכשיו, נגיד עכשיו יום שלישי, ברוך השם יש פה די הרבה אנשים, בעיניי יש פה הרבה אנשים. מגיע יום רביעי, 10 אנשים. אין מה לעשות, שתבינו. אני מספר לה, אני לא מתבייש לספר את זה. אגב, העומר, מה זה 10 אנשים? הבנתם? אז בורא עולם תופס אותך באוזן, עושה לך נו נו נו, תגיד תודה שמישהו בכלל מסתכל עליך. למה מגיע לך אחד שיקשיב לך בכלל?
מה קרה? הרמת את האף, נתת לך אתמול 80, 100, זה, פתאום אתה מתחיל להרגיש אדם חשוב, מה עושה הקדוש ברוך? אם אתה חוזר הביתה, אומר, ריבונו של עולם, 3 אנשים, 10 אנשים, אני אותו דבר חוזר, יש לי שיעור בהרצליה, השתבח שמו, זה עבודת המידות. מגיע, רק הגבאי נמצא. הגבאי. אומר לי, תשמע, עוד לא הגיעו, היה חתונה, זה, חכים, חכים, עוד אחד מגיע, השתבח שמו לעד, השלישי מגיע. האמת היא, טוב, היה תקופות באמת קשות, היו 3 אנשים, אחד היה נרדם בתחילת השיעור. עכשיו, זה משהו מדהים. יש לו באינסטינקט שלו, השם רבי חנניה בן הקשיא אומר, הוא מתעורר. טוב, אני אומר באמצע שהוא רבי חנניה, הוא מתעורר, ואז דקה הוא מחזיק, טרח נופל עוד פעם. זה היה אחד, השני היה מנסה, השלישי עוד ככה, בסדר. ככה שנים, נושא הרצליה, דלק, הכל החשבונים, נושא של... זה היה... בגלל זה עכשיו זכיתי שיש הרבה. בגלל שהוכחתי לא שאני צדיק. בורא עולם בוחן אותך במבחן, אתה עובד אותי או אתה עובד את עצמך? אתה עובד את הכבוד שלך? אתה מחפש את הכבוד שלך, יעני, שופוני, להראות לאנשים? הבנתם? אז לפעמים הקדוש ברוך הוא היה ילד בלגניסט, עושה בלגן. הוא מתחיל כבר להראות, אני ואני ואני, ולמה לא שמו אותי למעלה? ולמה השם שלי פה מקום שני ולא מקום ראשון? יש אנשים שהולכים לכיוון הזה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? סתירה קטנה. חבר'ה, לא רוצים מכות. רוצים שולם, רוצים שלום עם בורא עולם, רוצים רק שמחות. רק שמחות? תזכרו. $100,000 לחשבון שלכם מחר, מה אתם עושים? $100,000. ונציה עם יהודה? או יביע עומר, יביע עומר כל היום בשבת בבית המדרש, אומר, הנה, יש לי $100,000, אני חודש עכשיו רק לומד תורה. אבל אל תצא כל 5 דקות לטלפון, רגע, קונות קרקעות ובלגן. אתה מכיר את אנשי עסקים שלו $100,000 כל היום טלפונים החוץ, שב בבית המדרש, שב תלמד, תתענג על בורא עולם, משתבח ויתעלה שמו. אם הקדוש ברוך הוא ייתן לכם כסף, ייתן לכם משתבח שמו מידו המלאה. הרי חווה, אני אומנם נגוע בדבר שאני מברך אתכם, למה אתם עוזרים לנו, אתם אומרת, מעשרות לא לשכוח, מי נתן לכם את כל הטיפים. זה לא בשבילי, אחים יקרים. לא בשבילי. משתבח שמו לעד, מה אני רוצה, מה אני מבקש? תראו, דיסקים בחינם, יש פה דיסקים, רבותי יקרים, הוצאנו עוד 40,000 ועוד 100,000 בדרך. כל דיסק כזה יכול לשנות חיים של משפחה. אנשים באמת לקחו את הדיסק ואומרים לי, זה עשה להם. לפעמים אני אומר לבן אדם, עזור, רק תן לילד שלך לשמוע את הדיסק. אומר לי, שם, הילד אומר, סיפסי, מי זה? מי זה? רוצה לשמוע עוד, לחזק. תעזרו לנו גם להגדיל תורתו של השם יתברך. ואני קטן מתפלל עליכם שהשם ייתן לכם הכל בדרך הכי טובה וקלה. שיהיה לכם נחת רוח, שיהיה לכם כוח לעשות לו נחת רוח, ישתבח ויתעלה שמו. השם ייתן לכם מידו המלאה הרחבה אשר רבה פתוחה, ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. תפילת ערבית.